שלוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. טוב, תקשיבו, פתאום אני קולטת שיש לי ערוץ יוטיוב כבר 3 שנים, ובחיים לא עשיתי סרטון לט"ו בשבט. טוב, אולי זה בגלל שאני ממש לא אוהבת פירות יבשים. אבל היי, ט"ו בשבט זה לא רק פירות יבשים, זה גם אגוזים. אז היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מתכון כל כך קל, כמו שאנחנו אוהבים. טארט שוקולד לבן, פרלינה, אגוזי לוז ופקן, 5 דקות עבודה בלבד, ואחרי 30 דקות במקפיא, זה מוכן. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. במעבד מזון נטחן שרוול פטיבר לאבקה, בדיוק ככה. נוסיף 200 גרם חמאה מומסת ונערבב עד לאיחוד. העברתי לתבנית מרובעת 20x24, אפשר להשתמש גם בתבנית פאי עגולה בקוטר 24, ושימו לב, אני מפזרת את הפירורים בצורה כזו, ואז מתחילה להדק. גם בקצוות מהדקת בצורה כזו. מכניסה למקפיא ל10 דקות, ובינתיים עוברת למלית. בקערה נשים 400 גרם שוקולד לבן ו-200 מיל שמנת מתוקה, ונמיס כ1.5 דקות במיקרו, ונערבב עד לאיחוד. ניקח את התחתית שלנו, נפזר אגוזי ברס, אגוזי לוז, פקנים, בתכלס אפשר איזה אגוזים שבא לכם, ונמזוג מעל את גנש השוקולד הלבן. שמתי מחית אגוזי לוז בשקית זילוף, אם אין לכם אפשר להשתמש גם בנוטלה, מחית אגוזי לוז אפשר למצוא בחנויות שמתמחות באפייה. אני משיישת ומכניסה למקפיא ל0.5 שעה. אני מכינה קרם לזלף מעל, זה לא חובה, אבל בעיניי זה מוסיף. אז 250 מיל שמנת מתוקה, 2 כפות של גבינת מסקרפונה ו2 כפות של פודינג וניל, מקציפים עד לתערובת יציבה. נחלץ את הפאי שלנו מהתבנית. העברתי את הקרם לשקית זילוף עם צנטר חלק, ואני פשוט מזלפת מעל הפאי. שימו לב שאני עושה את זה ברווחים, כי בא לי שיראו את השיוש היפה מלמעלה. מקשטים באגוזים, בעלי זהב ומה שאוהבים. וטאדאם! קבלו את היופי הזה בקלי קלות. ובואו נראה איך זה נראה מבפנים. ימי. ימי, ימי, ימי! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אנחנו ממש ממש קרובים ל50,000 מנויים כאן בערוץ. אז תרשמו לי בתגובות שאלות לסרטון שאלות ותשובות שיעלה לערוץ ב50K. שיהיה לכם חג ט"ו בשבט שמח, ונעבור למבחן הטעימה.